שלום לכם, ערב טוב. יממה אחרי הנאום, מתברר יותר ויותר שלא רק בישראל חוששים מההתחממות ביחסים בין הנשיא אובמה וארצות הברית לאיראן. בניו יורק כתבנו המדיני אודי סגל, ואתה אודי מדווח לנו הערב על חזית חדשה ויוצאת דופן שמנסה לגבש ראש הממשלה מול איראן השיעית. נכון דני, זה לא רק העניין הפומבי והתקשורתי. אנחנו מדווחים שבשבועות האחרונים היו סדרה של מפגשים אינטנסיביים עם גורמים במפרץ הפרסי, גורמים בכירים ממדינות של ישראל אין בדרך כלל קשרים דיפלומטיים, כאשר היעד וחילופי המסרים בין ישראל לבין אותם בכירים מאותן מדינות הוא החשש מפני עסקה אמריקנית-איראנית, מפני האפשרות שאולי איראן תצליח להונות את ארצות הברית ולהשיג עסקה שהיא פחות מפירוק התוכנית הגרעינית האיראנית. אנחנו לא יכולים לספר את כל הפרטים, אבל בין הדברים מדברים גם על אישיות בחירה שהגיעה בחשאי לישראל, דיונים מאוד אינטנסיביים. בינתיים האישים האלה לא יוצאים כלפי חוץ כדי לייצר את אותה חזית שאפשר לקרוא לה חזית המוטרדים, שבראשה בינתיים עומד בנימין נתניהו, אבל שותפות להרבה מאוד מדינות ערב ומדינות במפרץ הפרסי. שותפים לדאגה. אודי, תודה רבה לך. יממה אחרי ראש הממשלה...